רשימות תבליטים ורשימות ממוספרות מוכרות היטב לכל מי שעובד בתוכנות מלל כגון וורד, אינדיזיין ועוד. בדרך כלל בתוכנות הללו אנחנו משתמשים ברשימות כדי לאחד פריטים דומים אשר קשורים לנושא מסוים. אבל בתוך מסמכי html אפשר לעשות עם רשימות המון דברים. רשימות ב-HTML נותנות לנו את האפשרות להגדיר מבנה שהטקסט שלו הוא שונה מכותרת ופסקה ובעל משמעות זהה בפריטים שלו. הדוגמה הכי טובה שאני יכול לתת היא יצירת מבנה לתפריט של דף אינטרנט אשר מבוסס על טקסט חי. כל לינק הוא חלק מהרשימה וכולם קשורים זה עם זה מבחינת המשמעות והמיקום. יש סך הכל שלושה סוגים ביצירת הרשימות כאשר הראשון ביניהם זה ordered list כלומר רשימה ממוספרת יש unordered list שזו רשימה לא ממוספרת והרשימה השלישית שאנחנו לא נדבר עליה שהיא גם כן uh, קיימת ואפשר להשתמש בה, שנקראת definition list שהיא בסופו של דבר במקום להציג תבליטים או מספור, מציגה נושא ותיאור. בואו ניגש לתוכנת הדרימוויבר, אני רוצה להראות לכם בתוך אותו דף שעבדנו בסרטון הקודם, אני הולך לייצר רשימה כלשהי. את הרשימה הזאת אני אעשה בתוך הפסקה של איזה ציוד צריך. אז אני אראה את שורה בסוף הפסקה עצם העובדה שאירעתי שורה באמצעות מקש ה-Enter, אני עכשיו מייצר פסקה חדשה. למעשה כל פעם שאני ארחץ Enter, יהיה לי עוד פסקה ועוד פסקה ועוד פסקה. אז אנחנו נעשה פה רשימה, אני אכתוב פה שאנחנו צריכים לקחת איתנו מים, אנחנו צריכים לקחת איתנו מעיל, צריכים לקחת גם מפה, אנחנו צריכים לקחת כובע, ואוכל. כרגע כל אותם הפריטים שעכשיו אני האזנתי, הם מופיעים כפסקאות בתוך הקוד. אם אני אסמן את כל הפריטים הללו, מההתחלה ועד הסוף, אם אני אגש לחלון ה-properties, שימו לב יש כאן שני כפתורים. כפתור אחד זה unordered list, כלומר מייצר רשימת טבליטים, והכפתור השני הוא ordered list. אני אתחיל קודם כל עם ה-ordered list. ברגע שאני לוחץ עליו, אנחנו נוכל לראות שהוא לוקח את כל הרשימה והופך אותה לרשימה ממוספרת. כל פעם שאני אגש לסוף הרשימה ואני נלחץ על מקש ה-Enter ואני אכתוב עוד משהו ועוד פעם Enter ועוד פעם אני אכתוב משהו וכך הלאה אנחנו נייצר עוד מספרים ועוד מספרים. שימו לב אנחנו עומדים איפשהו בתוך הרשימה הממוספרת בחלון ה-Properpties יש לנו אופציה שנקראת List Item כשאני אלחץ על זה אני יכול לבחור דרך החלון הזה אפשרות להגדיר לו עוד פעם באיזה רשימה אנחנו עובדים אם זה רשימה מוספרת או טבליטים אפשרות להגדיר לו את הסגנון, אם יש לכם סגנון קיים כבר, בתוך ה-CSS, ואפשרות להגדיר לו גם מאיזה מספר אנחנו מתחילים לספור. אז נגיד אני אגיד לו שאנחנו מתחילים לספור מ-5, נגיד לו מ-5, אני אגיד לו אוקיי, okay. ואנחנו רואים שהמספור השתנה. למעשה החלון הזה נותן לנו אפשרויות נוספות, שימו לב שהאפשרויות האלה הם בתוך ה-HTML, ואנחנו כמובן יכולים להגדיר אותם גם כן דרך ה-CSS שלנו. אני אסמן שוב פעם את כל הרשימה. אם אתם מסתבכים בלסמן, תמיד אפשר ללחוץ על התגית O.L ואז הוא מסמן לי באופן מהיר את כל הרשימה הזאת. נלחץ עכשיו על Unordered List ונהפוך את זה לרשימת תבליטים. תשימו לב שעשיתי את זה, הוא נתן לי פה איזשהו עיצוב. העיצוב הזה שאנחנו רואים כאן זה בעצם עיצוב של תפריט שהשתמשתי כבר בתוך אחד הדפים הפנימיים שקיימים בתוך האתר. כדי לבטל את הדבר הזה אני חייב לגשת לסגנון ה-css ולנטרל אותו. אז אני אגש ל-default.css ואני אסמן את כל הסגנונות שקשורים במידה כזאת או אחרת ללינקים האלה. אז אני אסמן את זה וברגע שסימנתי אני הולך לנטרל את זה. יש לכם אפשרות לייצר במקום הטקסט עצמו שיהיה לנו הערה אז אני לוחץ פה על uh, apply comment, שזה הערה כמובן עם slash וכוכבית וברגע שאני עושה את זה אתם תראו שהטקסט כולו הופך להיות אפור כלומר לא פעיל זמנית ואני תמיד יכול אחר כך להחזיר את זה חזרה אז אני אגש חזרה לפה ואנחנו נוכל לראות שכל הרשימה הזאת הפכה להיות עם תבליטים. גם כאן אנחנו יכולים לגשת ל-list item, ולבחור פה את כל האפשרויות הנוספות שדיברנו עליהן קודם לכן אז אני נכנס לקנצל. לסיכום, UL ו-OL זה שתי רשימות הכי שימושיות שקיימות לנו בתוך ה-HTML, וחשוב מאוד לדעת איך להגדיר את הטקסט שלנו כ ul לצורך יצירת דברים מורכבים יותר בעתיד ב-CSS. בפרק הבא אני אדבר איתכם על איך אנחנו עובדים נכון בתוך מצב הקוד.